ערב טוב, אני שמחה להיות כאן גם כי אני חושבת שהספר הוא ספר מאוד חשוב והוא תורם תרומה משמעותית לניתוח של יחסי צבא חברה מדינה בישראל וגם כי יגיל הוא חבר, אז אני מברכת אותו ואני שוב אני מתפעלת מהקצב הזה, מהפוריות של המחקר, מהתעוזה וכו'. אז אני הולכת לדבר, להרחיב דווקא בנושא שפרופסור שתמי הרמן דיברה עליו מכיוון קצת אחר. אז החל משנות ה-80 של המאה הקודמת, ותוך כדי יריעת קרנו של הצבא בישראל והתפתחות הדרך הצבאית לביקורת קבוצות חברתיות שונות, החלו להתפרסם מחקרים אשר חרגו מההסברים שרווחו עד אז אודות הפיקוח האזרחי בצבאות בחברות דמוקרטיות. בקווים גסים ניתן לומר כי הספרות הקנונית כי הספרות הקנונית אז גרסה כי הפיקוח האזרחי על הצבא הוא הערובה למניעת מיליטריזם. כשמיליטריזם אז נתפס כתפיסת השלטון על ידי הצבא. עבודתו של אורי בן אליעזר, חוקר מאוניברסיטת חיפה, סימנה את האפשרות שאין חפיפה בין תפיסת הצבא את השלטון לבין מיליטריזם. ואף שייתכן ששתי התופעות הן תופעות הפוכות. אורי בן אליעזר אפיין את המיליטריזם הישראלי כמיליטריזם לא פרטוריאני. והוא התמקד על הקשר, ואני מצטטת, בין מאבקים על כינון כללי המשחק של הקהילה הפוליטית ועל קריאת הסמכות בתוך היישוב היהודי, ביישוב היהודי בפלסטינה ארץ ישראל, לבין מסודה של השקפת עולם בדבר חיוניות השימוש בדרך הצבאית כפתרון פוליטי מועדף לסכסוך הלאומי, זאת אומרת הסכסוך היהודי ערבי באותה תקופה. מי שולט בצבא, ספרו של יגיל לוי, הוא ניסיון להתמודד במעין נוסח של מה שצ'רלס אילי, מורנו, כינה roads from past to future, עם ההתהוות וההשתנות של היחסים המורכבים בין הפיקוח על הצבא לבין השליטה או הפיקוח על הצבאיות. יגיל ממקם את האינטראקציה בין הפיקוח על הצבא ובין, לבין הפיקוח על הצבאיות במרחב התחום על ידי שתי משוואות. המשוואה הרפובליקנית ומשוואת הפיקוח. ובכך הוא מרחיב את טעוניו של בן אליעזר למישור המקרו-מוסדי. המשוואה הרפובליקנית, לאלה מכם, זאת אומרת, אני מניחה שחלקכם עוד לא קראתם את הספר, מתייסד חסד ליחסים או לחוזה החברתי בין המדינה לבין אזרחיה, או לאותו תהליך חליפין אשר נרקם בין אליטות תמונות מדינה לבין קבוצות חברתיות סביב ההשתתפות בצבא ובמלחמה. תהליך זה באופן היסטורי ובעיקר במערב אירופה הביא לדמוקרטיזציה של המלחמה במובן של ההשתתפות של אזרחים בצבאות וכן לתביעה להעמיד את ההשתתפות הצבאית והשתתפות פוליטית ובזכויות חברתיות ופוליטיות. הדמוקרטיזציה של המלחמה תמנה בחובה שני תהליכים. מצד אחד, הפיכת המלחמה לחלק מהחברה ולאינטרס של מעמדות שונים, תוך חיזוק הלאומיות המיליטריסטית, ומצד שני, היא הופכת למשאב אשר קבוצות חברתיות יכולות לגייס כדי לפרוט אגר למדיניות המלחמתית או כדי למעצב עצמם אל מול הצבא, המדינה וקבוצות חברתיות אחרות. משוואת הפיקוח לעומת זאת, מתייחסת להכפפת הצבא למוסדות האזרחיים, וזאת בתוקף התלות של ארגונים צבאיים גדולים במשאבים חומריים ואחרים. שתי המשוואות מעצבות את המרחב ואת השדה שבו המדינה מנהלת מסע ומתן מצד אחד עם האזרחים ומצד שני עם הצבא כארגון. בפרפרפרזה למרקס ואנגלס במוניפסט הקומוניסטי ניתן לטעון אם כך, או במשתמע מהספר של יגיל, כי ההיסטוריה של היחסים בין הצבא, החברה והמדינה בישראל, היא ההיסטוריה של המאמצים לאזן את האפקטים של הפרת המשוואות, ובעיקר את האפקט של הפרת המשוואה הרפובליקנית
על משוואת הפיקוח על הצבא. הפרת המשוואה הרפובליקנית, כלומר, האמרת מחיר הביטחון ביחס לתמורתו, משחקת תפקיד מרכזי בהסבר שיגיל מעניק להופעה של ארגוני תנועות חברתיות אשר שואפים באמצעות הפיקוח על הצבאיות לצמצם את האוטונומיה של המדינה בבואה להפעיל את הכוח הצבאי. מרבית הדיון אודות הפוליטיקה של האלימות מתנהל בספר, או הפוליטיקה של תנועות חברתיות, מתנהל בספר בקשר הדוק להתרחקות של מה שיגיל מכנה המעמד הבינוני האשכנזי החילוני מהצבא, ולא הוא מייחס משקל כבד בתמורות שחלות בישראל, החל בעיקר משנות ה-70, ביחסים שבין המדינה, החברה והצבא, או במילים פשוטות יותר, על ההפרה של האיזון בתוך המשוואות ובין המשוואות לבין עצמם. כעת, ליגיל ואני יש ויכוח או דיון, אקדמי רב שנים על גישות תיאורטיות. לנו יש ויכוח ואני הולכת להתמקד בדיון שיש בינינו. זאת אומרת, הניתוחים, הניתוח כמו אלה שמוצגים בספר של יגיל, הם ניתוחים שיש בהם קסם רב. מכיוון שהם מעניקים הסבר לריבוי תופעות, והספר הוא מאוד דחוס בתופעות, לריבוי תופעות תוך ייחוס הדינמיקה של התופעות האלה למשטר מאוד מאוד קטן של משתנים או של גורמים. ויש קסם רב, כי זה מארגן לנו את המציאות בצורה מצוינת, בצורה חסכנית, כל מה שלימדו, לפחות אותי באוניברסיטה, שהוא הסבר טוב במראי החברה, הוא בכלל במדע. מאידך, אני טוענת, יש בניתוחים מבניים אלו בעיות הקשורות להמשגה ולהבנה של הפעולה הקולקטיבית ולדינמיקה שלה. ולכך אני רוצה להקדיש את הדיון שלי ואת הזמן שנותר לי. הביקורת על הצבאיות צברה תאוצה עם הופעתם של שלום עכשיו בגוש אמונים, שדרך מסגרות הפעולה הקולקטיביות שלהם הציעו חלופות שונות בנוגע לתפקיד המדינה, אמות המידה להקצאת זכויות וחובות, הגבולות הטריטוריאליים וכן הגבולות החברתיים והתרבותיים של הקהילה הפוליטית. גוש אמונים ושלום עכשיו בהתאמה ביקשו להפוך את ההשתתפות הצבאית להשתתפות פוליטית פעילה ולעצב דרכה את הצבאיות תוך חיבורה לשדות שיח אחרים. הניסיון לחבר בין מימדי צבאיות לבין שיחים אחרים, מצד אחד לדת הציונית שעליה ניסה מפעל ההתנחלויות, ומצד שני הכפפת הביטחון לשלום, חילנו את הביטחון, והפכו אותו לזירת התגוששות לגיטימית בין שחקנים חברתיים אשר שאפו לעצב את הלוגיקה של המדינה בתחום הביטחון. מאבקים אלו התחוללו לאור מבנה הזדמנויות משתנה אשר לא הכיל, לפחות בטווח הקצר, את ההתחברות של ישראל למשק הגלובלי, אלא תהליכים פוליטיים אשר שינו את המיקום ואת המשקל של קבוצות שונות בישראל ואף איימו לערער את ההיררכיה ביניהם. סידני טרו, חוקר תנועות חברתיות, גורס כי תנועות חברתיות יוצרות הזדמנויות עבור עצמם ועבור אחרים. הפיכת הצבאיות לשדה התגוששות בתוקף כיוונה אפשרה כבר עם פרוץ מלחמת לבנון הראשונה תופעות חסרות תקדים כגון הופעת מחאה תוך כדי הלחימה עצמה. המחאה בלבנון, זו של יש גבול, חיילים נגד שתיקה, הורים ואימהות נגד שתיקה, וכן האובייקטים התרבותיים אשר נוצרו בעקבותיהם, כגון ספרו של רוביק רוזנטל, משפחת הבופור, עיררו את צדקת המלחמה, עיררו את צדקת הקרבת הקורבנות, וביקשו לאתגר את האוטונומיה של המדינה בכל הנוגע ליציאה למלחמה. אני מסכימה עם הטיעון של הספר כי מלחמת לבנון הראשונה וכן האינתיפאדה הראשונה היו השיאים של הרדיקליזציה של האזרחות הרפובליקנית נוסחת ישראל. זאת כיוון שקבוצות או סקטורים מהמעמד הבינוני הישראלי גייסו את המיליטריזם על מנת לנסח שיח חילופי אשר טבע לרסן אותו.
על ידי זה הם חוללו מה שיעדיל מכנה פיקוח חוץ מוסדי על הצבאיות, כלומר, והוא אומר ככה פועל הפיקוח החוץ מוסדי, באמצעות השיח ולא הדיון הפורמלי, מיקודו פוליטי תרבותי ולא נוהלי, מיקוד בלגיטימציה של הפעלת הכוח ולא הפעלת הכוח עצמו, סוף ציטוט. כלומר, היווצרות ולו התחלתית של חלופה תרבותית לתרבות הפוליטית המיליטריסטית. אם כן, המודל של תור הזהב של הרדיקליזציה של האזרחות הרפובליקנית הופך בספר לקנה המידה כדי לבחון את ההתרחשות בשדה הפיקוח המוסדי על הצבאיות בתקופות הבאות, ולעיתים תוך התעלמות מסוימת ששיח לא רק מרחיב מבנה הזדמנויות, אלא שהוא עשוי לעצר אותם, או לא בהכרח פועל כמנוף לביקורת, אלא לחסימתה, כפי שעלה בהמשך. באמצע שנות ה-90 של המאה הקודמת, וביתר שאת במהלך ממשלת רבין, חלה דמוביליזציה של האגף השמאלי הליברלי. לאור התחושה ששלום כבר בפתח, תנועות מרכזית כמו שלום עכשיו נעלמה כמעט מהזירה הציבורית, תנועות הסיירות פחתו, ואך דווקא התהליך הזה של דמוביליזציה של הארגונים הגדולים צלל את הדרך להופעתם של ארגוני תנועות חברתיות אשר בעקבות יש גבול בנשים בשחור העמיקו את הביקורת על הצבאיות כגון פרופיל חדש במגוון תנועות נשים בעיקר שפרקו באותה תקופה. אבל הארגונים האלה עשו, התגרו על הצבאיות תוך התרחקות הולכת וגוברת מהזהויות שכוננו על ידי משטרה האזרחות, הלוחם והאם, או באמצעות מה שיגיל מכנה הפוליטיקה של הזהויות. יגיל מתייחס לפוליטיקה של הזהויות ולפעילות של מחוללות כאחד מהנדבקים למעבר מפיקוח ברמת המיקרו לרמת לפיקוח מרמת המקרו לפיקוח ברמת המיקרו, שסופו פיקוח על הצבא אבל לא פיקוח על הצבאיות. תוך התאמת פעולתם של תנועות חברתיות להתפשטות של, של השוק כדרך לניהול היחסים החברתיים. תנועת ארבע אמהות היא הפרדיגמה למעשה של המפגש בין הפוליטיקה של הזהויות עם חברת השוק בחלוצה, לפחות ככה אני קוראת את הספר, ברידוד השיח הפוליטי. זאת מכיוון שפעילותו של הארגון מדד את ההיגיון של הפעולה במחיר שלה, מחיר אנושי ולא בערכים אחרים. כלומר, היא לא שאלה ישירות על מה הורגים ועל מה נהרגים. ארבע אמהות, עם זאת אני טוענת, שאפו להדביר את הצבאיות מבפנים. נכון שמדגישות מחיר המלחמה, אך לדעתי לא במנותק משהות עצמה ולבעונון ושימוש בכוח הצבאי. ועם זאת, תנועת ארבע אמהות התחוללה בת בבת עם שינויים במבנה הזדמנויות התרבותי והפוליטי, שינויים אשר לא רק רידדו את השיח הפוליטי, אלא צמצמו את המרחב עבור אותם שחקנים פוליטיים אשר שאפו לפקח על הצבאיות או לפחות להציע לה חלופות. אם חל רידוד בשיח הפוליטי, רידוד זה מקורו בתהליכים פוליטיים רחבים יותר, שהם תוצאה מכוונת ולא מכוונת, של תהליך חוסלו ושל שיח השלום שהתפתח באותה תקופה. תהליך אוסלו יצר אפקט אידיאולוגי מפצל, אשר הפריד בין הסדר הפנימי בתוך ישראל לבין משטר החירום מעבר לגבול הדמיוני בין ישראל לבין השטחים הכבושים. האפקט האידיאולוגי של הקמת הרשות הפלסטינית כמעין אישות ריבונית היה מיסוך אשר לא השלכות ממשיות. אפקט אידיאולוגי זה יצר תודעה של שלום בפתח תוך הסוואה של השינוי המתוחכם של אופני השליטה על הפלסטינים. אני עוד מעט מסיים. כישלון שיחות קמפ דייוויד והאמירה כי ברק הזיז כל אבן בדרך לשלום, אך לא מצא מתחתם שותפים, תרמה תרומה מכרעת נוספת לשינוי מרחב ההזדמנויות, שהיה כבר מצומצם דיו.
אינטיפאדת אל-אקצא מצאה את הארגונים המרכזיים של מה שמכונה מחנה השלום מפוזרים או במצב של מוות כמעט קליני, הם בתוקף הדמוביליזציה שהתחוללה החל מאמצע שנות ה-90, ולא פחות מתוקף החצנת השטחים הכבושים והבנייתם כיישוב ריבוני. תהליך זה וגם האופי האלים של האינטיפאדה השנייה אפשרו את הקריאה למלחמה, את ההתגייסות אליה ואת הפעלת האלימות חסרת תקדים. שינויים אלו הביאו להדרגה לכרסום ההתנגדות לדרך הצבאית, תוך חיזוק המגמות האתנו-לאומיות. לדעתי, על רקע זה, יש להבין את השינוי שהתחולל בארגוני המחאה עצמם, בפרקטיקות המחאה וכן ברפרטואר השיח של אותם ארגונים אשר מרכיבים את מחנה השלום. אני טוענת שחל מעבר מפוליטיקה של עימות או מפוליטיקה של התגוף לפוליטיקה של עדות ותיעוד, וכן לפוליטיקה של שיתוף פעולה יהודי-ערבי, תוך ניסיון לפנות לחברה האזרחית על פני פנייה למדינה, תוך ניסיון לצמצם את האוטונומיה שלה. ארגונים כתאיוש, תרבות, לוחמים לשלום, מנסים לחולל שינויים תרבותיים, תוך דמיון באופן פעולתם ושל סדר חלופי, כלומר חציית הגבולות המפרידים בין יהודים וערבים, גבולות שהן תוצאה של הקונפליקט בדרך הצבאית. ארגונים אחרים כמו מחסום וואץ' ושוברים שתיקה עוסקים בתיעוד של השגרה של הכיבוש, תוך ניסיון להבליט טכנולוגיית השליטה השונות, בדרכם הם שואפים לחשוף את הרציונליות הפוליטית הגלומה בכיבוש ולעורר עליו דיון. הטיעון שעובר כחוט השני בספר ואשר זוכה להבלטה בפרק הסיכום הוא כי פרדוקסלית המנגנונים המחלישים את הפיקוח על הצבאיות צמחו מתוך המעמד הבינוני החילוני, מעמד שביקש לאתגר את הצבאיות דרך הפיקוח על הצבא ונסיגה מנוכחותו המשפיעה בצבא. מעמד זה אחראי, איפה טוען יגיל, לכישלון לאזן את הלכי הרוח האתנו-לאומיים. הכישלון חיזק את הלכי הרוח הכוחניים, ככל שכישלון אוסלו, כלומר, כישלון של ריסונה של הצבאיות, העצים את מעגל הישראלים המאוכזבי השלום, ועלה ועלה ועלה, סוף ציטוט. גם כשאני לא חולקת על כך, שמה שמכונה המעמד הבינוני החילוני, איבד מתנופת ההתגייסות והביקורת אשר אפיינו אותו בעשור ה-80 וה-90 של המאה הקודמת, ייחוס אחריות כמעט בלעדית לכישלון הבלימה של הדרך הצבאית לנסיגתו של המעמד הבינוני מהמשימות הלאומיות, הוא בעייתי מבחינה מתודולוגית ותיאורטית. יש במעמד זה מעין זליגה מטיעונים מבוססים על תהליכים מבניים לטיעונים של וולונטריסטים. אוקיי? של agency נטול מבנה. כלומר, זניחת הבחינה של אילוצים וההזדמנויות העומדים בפני פועלים או סוכנים חברתיים כשהם באים לנסח את הפעולה הקולקטיבית. במילים אחרות, הנסיגה של המעמד הבינוני החילוני מהזירה הפוליטית ואף הפיתוח של אנטי-פוליטיקה היא לא רק פונקציה של ההתרחקות שלו מהצבא, אלא גם של סגירת מבנה ההזדמנויות הפוליטית וכן מהרדידות התרבותית של החלופה לדרך הצבאית שהתגבש ושהתגבשו בבעלך תהליס אוסלו. במצב כזה, ובהיעדר בעלי ברית בין האליטות, לאור הפיגועים וכן הטיפוח המחודש של שיח האיום הביטחוני, רק האגפים הרדיקליים של מחנה השלום המשיכו לפעול, הם אף התרחבו תוך שהם מתפתחים במעין מרחבים אופוזיציוניים הרחק מהכיכרות. פיתוח מרחבים אופוזיציוניים לא דורש המונים, אלא גרעין של פעילים בעלי מוטיבציה גבוהה בזמן פנוי, אני מסיים. במילים אחרות, ככה כמו שבסוף שנות ה-70 ותחילת שנות ה-80, במלחמת לבנון, שיח המלחמת הברירה סלל את הדרך לביקורת על הצבאיות והרחיב את ההזדמנויות התרבותיות לפעולה קולקטיבית, שיח השלום המדומיין צמצם את מרחב ההזדמנויות ואף את האפשרויות לאתגר את הצבאיות. כלומר, הבעיה תמונה לא רק, ולא רק, אני לא אומרת, בנטישה של המעמד הבינוני, או בבגידתו,
אלא בהזדמנויות לפעולה המזומנות על ידי מבני הזדמנויות פוליטיים ותרבותיים. חלופה זאת גלומה בניתוח הנאו-מוסדי, ואינו סותרת אותו. אך לשם כך יש לפתור את המתח הקיים לאורך כל הספר בין אינטרסים לבין רעיונות, בין אידיאולוגיה לבין אינטרסים, ולהתייחס לתרבות ולשיח לא כהסברים שפונים אליהם כשמוצע ההסבר המבני, אלא כחלק אינטגרלי מההסבר עצמו. תודה.